פה אח שלי? זז מפה. משקד אירוע, נהרס את זה. לא נראה לי שצריך להסביר לכם למה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים. אנחנו פה כדי לעשות את מה שהתאמרנו עליו כל הזמן, ובשבילו התגייסנו להגן על מדינת ישראל ולאפשר בזכות את קיומה באופן חופשי, בלי שיראו לנו פצמרים ובלי שנדאג למשפחות שלנו שנמצאות פה על הגבול. ואני בטוח במה שאנחנו עושים, כי זה זכותנו להיות חופשיים בארצנו. זה לא כסיסמה אלא כאמת.